עדנה וירון היקרים, שלום לכם בימים טרופים אלה. טוב גם לציין אירוע מאוד משמח, יובל 30 לסטטוס, שמיום הקמתו הפך להיות תנ"ך של המנהלים בישראל, ועלה וצמח והתפתח כל כך יפה תחת הנהגתכם, משמש מקור להשראה, לידע, ובהחלט קרן אור במפת הניהול הישראלית. אני רוצה לנצל את ההזדמנות גם להעלות את זכרו של ידידי הטוב עודד פלדמן, זכרו לברכה, שגם לא היה חלק גדול בצמיחת העיתון ובהצלחתו. ואני מאחל לכם עוד הרבה שנים של עשייה, של חידושים, של אתגור השכל שלנו, והנאה ממה שאתם עושים. תודה.